שלום, סרטון הבא במשפט השארית, ונראה תרגיל בנושא. תרגיל הוא חשבו את האינטגרל המסילתי של קוסינוס מינוס z לחלק ל-z מינוס 1 בריבוע כפול z מינוס ip dz, כאשר המסילה שלי היא המעגל ברדיו 3 סביב הראשית, בכיוון החיובי. אוקיי, בוא נשים לב שיש לי נקודה סינגולרית z שווה 1, נקודה סינגולרית z שווה i pi, אפשר הנקודות אין לי שום בעיות, אבל במעגל ברדיוס 3, בגלל שפאי זה 3.14, יש לי בעיה רק עם הנקודה הסינגולרית אחת. זו הנקודה הסינגולרית היחידה בתחום. אוקיי, אם אני מסכים שזו הנקודה הסינגולרית היחידה בתחום, אין לי בעיה בתוך התחום עם z מינוס i פאי, ולכן אני יכול להעלות אותו למונה. זה הכרחי אם אני רוצה להשתמש בנוסחת קושי, זה עוזר בחישובים גם אם אני רוצה להשתמש במשפט השארית. במקרה הספציפי הזה אני חושב שנוסחת קושי יותר מותאמת לתרגיל הזה, אבל בכל זאת נראה תהליך של משפט השארית כדי לתרגל את זה. אז אנחנו נלך על השיטה של משפט השארית. מה אני צריך לעשות? קודם כל, אם אני החלטתי ללכת למשפט השארית, אני צריך לאפיין את הנקודה הסינגולרית קודם מאיזה סדר היא. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים להחליט המונה 0 מאיזה סדר הוא, שעומת אני אסביר מה זה אומר, והמכנה 0 מאיזה סדר הוא. אז אם אני מסתכל על המונה, וזה המונה שלי, עכשיו, החדש אחרי שסידרנו את זה כמו שצריך, בנקודה אחת הוא שונה מ-0. שונה מ-0 זה אומר שהוא 0 מסדר 0. אם הוא היה שווה 0 ובנגזרת הראשונה הוא היה שונה מ-0, אז היה 0 מסדר 1 וכן הלאה. הנגזרת הראשונה שבה הפונקציה שלי לא מתאפסת, זה הסדר של הפונקציה. לגבי המכנה, ב-1 הוא כן מתאפס, הנגזרת הראשונה שלו מתאפסת ב-1, אבל הנגזרת השנייה לא מתאפסת ב-1. מה שאומר שהוא 0 מסדר, הנגזרת השנייה 0 מסדר 2. ולכן, סך הכל, החלטה קוטב מאיזה סדר הנקודה שלי זה מכנה פחות מונה, שזה 2 פחות 0, יש לי קוטב מסדר 2. אוקיי, מה שזה אומר שאם אני הולך למשפט השארית, אני צריך להשתמש בנוסחת השארית לכתבים מסדר גבוה. אוקיי, מה אומר נוסחת השארית לכותב מסדר גבוה? היא אומרת שהשארית שלי בנקודה, בגלל שיש לי סדר גבוה, היא הנוסחה הזאת, שזה אומר 1 חלקי, כאן זה גודל הקוטב, במקרה שלנו 2, ויהיה 2 פחות 1 עצרת, זה 1 עצרת, כפול הגבול, שכאן זה יהיה הנגזרת, מספר הנגזרות שאני צריך לעשות, 2 פחות 1 זה אומר נגזרת 1 של z מינוס הנקודה שלי כאמור 1 בחזקת 2 כפול הפונקציה שלי, ובמקרה שזה היה צריך להיות כאן כתוב, אם כבר כאן כתבתי h אז גם פה זה צריך להיות h. אוקיי, אם אני מכפיל ב-z מינוס 1 בריבוע את הפונקציה שלי, אז אני אקבל, אם צמצמו לי פה, יישאר לי רק המונה הזה. אז בוא נעשה את החישוב. אמרנו 1 חלקי 2 פחות 1 עצרת זה 1, הגבול ש-z שואף ל-1, נגזרת ראשונה של, אמרנו, המכפלה הזאת משאירה לי רק את הנגזרת של המונה שלי שהוא בעצמו שבר, זה נגזרת של מנה. אז זה מה שנותנת לי הנגזרת. הנגזרת של קוסינוס מינוס z זה מינוס סינוס מינוס z, אם הנגזרת הפנימית שהיא מינוס 1 זה סינוס מינוס z כפול המכנה, מינוס הנגזרת של המכנה שזה 1 כפול המונה שזה קוסינוס מינוס z לחלק למכנה בריבוע. שוב, ה-z מינוס 1 בריבוע נפל עם המכפלה כאן, z מינוס 1, כותב שלנו מסדר 2, אז זה z מינוס 1 בריבוע. הם יצמצמו. אוקיי, כשאני מציב 1, לא יוצא מספר יפה, זה מה שיוצא. פשוט ככה, פשוט הצבתי 1 בגבול כמו שביקשו. וזאת השארית שלי, כן? לא יפה, לא חייבים לכתוב את זה בצורה הכי אלגנטית. בסופו של דבר, אם אני רוצה לחשב, אם אמרנו שזאת השארית ואני רוצה לחשב את
אינטגרל שלי, אז המשפט השארית אומר לי שזה 2 פאי כפול סכום השאריות, לנו יש רק שארית אחת, אז האינטגרל המסילתי שלי שווה ל-2 פאי איי כפול השארית שיצא לנו, וזהו, אנחנו סיימנו את התרגיל. בהצלחה.